היי, שלום לכולם. בסרטון הזה נראה טיפ קטן שמגדיל בהרבה את העומס שיכול לשאת בורג גבס רגיל שמחובר לניצב, או במילים אחרות, לשלד של קיר הגבס. אז כמו שראינו בסדרת הסרטונים על סוגי דיבלים לקיר גבס, ולמי שלא ראה השארתי קישור כאן למטה, הצורה שבה יכולנו להעמיס את המשקל הגדול ביותר על תומך המדף שהתקנו, הייתה התקנת תומך המדף ללא דיבל ישירות לניצב באמצעות בורג גבס רגיל. אבל גם צורת התקנה זו כשלה כשניסיתי להפעיל את כובד משקלי על תומך המדף, ולהערכתי קרסה בסביבות ה-40 קילו. טוב, נתחיל בלזהות את מיקום הניצב. ניקח מגנט וננוע איתו במעגלים על הקיר עד שהוא יעצר על בורג. לאחר מכן נחפש בורג נוסף מעליו או מתחתיו כדי לוודא שאכן לפנינו ניצב אנכי. נמקם את תומך המדף בגובה הרצוי לנו ונסמן את החורים. ניקח מסמר פלדה 3/50, 3 מילימטר עובי, 50 מילימטר אורך, ונדפוק אותו לתוך הניצב. לאחר שהוא חדר, נוציא אותו בזהירות, בתנועות סיבוביות, בלי לנער אותו לצדדים. ניקח בורג גבס רגיל שמשמש להתקנת הלוחות אל הקיר, נשים לו שייבה ונחבר בעזרתו את תומך המדף אל הקיר. עכשיו, לא לחזק חזק מדי, אלא נגיע עד הקיר ועוד נגיעה קלה. עכשיו, בואו נראה אם זה יחזיק את המשקל שלי. טוב, בואו ננסה קודם כל לישן עליו בצורה כזאת. מחזיק בלי שום בעיה. חזק להפליא.